שלום לכולם, כאן צלם ים, אתם צופים בשידור היומי, ה-21 באוקטובר 2010, יום חמישי, שעת בוקר בחוף דלילה אשקלון. היום חלה ירידה ניכרת בטמפרטורות, ואיזה כיף שאפשר להגיד את זה, יש לנו גלים, 70 סנטימטרים במגמת עלייה, ובשעות הצהריים והערב צפוי להגיע אף לגובה של מטר אחד. מהירות הרוח בזמן נתון, 10 קשרים צפוני צפון מערבית, וצפויה להתגבר במהלך היום עד 20 קשרים. מה שיהרוס קצת את המרקם היפה של הגל, אבל עדיין יאפשר תנאי גלישה טובים. מחר יום שישי ירידה קלה נוספת בטמפרטורות, מהירות הרוח תחלש וגובה הגלים ירד בהדרגה. ביום שבת צפויים תנאי גלישה טובים, גובה הגלים כ-50 סנטימטרים. עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם, גלישה מהנה, להתראות.